מה קורה, שרה? בסדר, ראית שבכל האולפנים יש שידורים חיים והתחילו את המהדורות מוקדם עם הסיפור של ארצות הברית. המרד בוושינגטון, ככה קראו לזה באחד הערוצים. למה לדעתך? תראי, א', לא, צריך להגיד את האמת, הראשון, הדבר הראשון שצריך להגיד, זה אירוע מאוד מאוד חריג, מאוד לא מתאים לארצות הברית, וגם מאוד מאוד... חמור. חמור ומסוכן אפילו, הייתי אומר, זה לא אירוע שאתה רוצה שיקרה, בטח לא בדמוקרטיה כמו ארצות הברית. אבל, אחרי שזה נאמר, ולא לא כדי להמעיט מערך האירוע, ברור שאם האירוע היה מהצד השני, אז היו אולי מתייחסים אליו טיפה אחרת, היה אירועים גם של התנגשויות פוליטיות בארבע שנים האחרונות, למשל משחק גולף של חברי קונגרס בארצות הברית, רפובליקאים, שהגיע לשם תומך של ברני סנדרס והתנקש בהם, אחד היה פצוע אנושות, אחד מחברי הקונגרס, ועוד חבר קונגרס רפובליקאי שהגיעו אליו הביתה והתנקשו בו. כל ההפגנות האלימות של האנטיפה מהצד השמאלי של המפה הפוליטית. כן, שהיה שם גם מקרי רצח ודברים מאוד מאוד חמורים וכאלה. אבל את יודעת מה, עזבי, יאללה, עזבי את השמאל. בקטע הזה אין מה להגיד. פריצה לבית נבחרים זה לא משהו שאפשר לא, לשמור. לא, זה תמונות גם מאוד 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 דרמטיות, וזה כמובן מה שנקרא הדמוקרטיה הגדולה והראשונה בעולם שעוברת כזה דבר. זה דבר מאוד מאוד חמור. וואי, ראית את האישה הזאת שם עם ה... כן, ירו בה. לא, לא, היא היה... לא זאת שירו בה. האישה שעמדה שם עליו. שהיא זאת שירוה. רציתי להגיד להבדיל, אבל עדיין, בוא נראה תמונות שהיו כאן. פה אצלנו בלבנט. וואו. אנחנו גם יודעים להפגין. בוא נראה. והמפגינים בבלפור פורצים את ה... אני לא יודעת אם זה התמונות. זה התמונות. ממש נכנסים לתוך המתחם, נכנסים לתוך בית ראש הממשלה, התחילו לפנות אותם שם, כמובן בעדינות. ואתה יודע, הם כל הזמן הסתובבו עם השלטים האלה של המצור על בלפור ולהפיל את בלפור כמו הבסטיליה, אז סתם מעניין. כן, הם הבסטיליה, ואגב, הם לא, מעולם לא הסתירו את התוכניות שלהם. הם אמרו שצריך לזרוק בקבוקי תבערה, הם איימו איומים על החיים של משפחת נתניהו וראש הממשלה נתניהו. בוא נגיד שטוב. לא כולם, חלקם. בסדר, אף אחד לא הוקיע אותם, האנשים האלה עדיין שם והם נמצאים בראש ההפגנה. בוא נגיד שטוב שההבטחה שלנו, שזה די מפתיע, צריך להגיד, קצת יותר טובה מהזאת בקונגרס האמריקאי. כן, נכון. ובאמת נקווה ששם בארצות הברית זה איכשהו... ארצות הברית תתאפס. תתאפס, יורים על כמה אנשים. כן, הם צריכים פעם וכמה, כמו טינג'ר, פעם וכמה זמן הם צריכים איזה מרד בשביל להתאפס, זה יקרה, לא לדאוג. אוקיי, אנחנו נתחיל עם החדשות. הערב בסיפור המרכזי, הסגר השלישי. החל מחצות ולמשך שבועיים ייפרסו מחסומים בכבישים, מערכת החינוך תושבת ותיאסר תנועה לא חיונית, מבצע החיסונים יימשך. הקרב על מערכת המשפט, שר המשפטים גנץ הבטיח להותיר את בתי המשפט פתוחים. השופטים, פרקליטי המדינה ולשכת עורכי הדין מאיימים לשבות. מגפה בררנית, עיריית ירושלים הוציאה צו פינוי למעל מועצת ישע וההתיישבות הצעירה, מעל השמאל בבלפור דווקא יישאר. טרור האבנים, קצין צהל נפגע מאבן בראשו, בצהל בחרו להצניע את האירוע ונמנעים מפרסום נתונים. הסיפור המרכזי, מתחילים. אז אנחנו מתחילים, ובהמשך המהדורה צפוי לכנס מסיבת עיתונאים גם ראש הממשלה נתניהו, כנראה, ככל הנראה, בקשר לחיסונים שפייזר שולחים אלינו עוד, וגם עוד בעוד... עוד מיליון כנראה. עוד מיליון. מתי נגמור עם הקורונה לפי דעתך? פסח. פסח. פסח, לא, מה זה נגמור? כולכם רשמתם? הרשמו? פליישמן אמר. אני אגיד לך, קורה לי משהו מוזר, אוקיי? כי אני יש לי תדמית של הפסימיסט בגדול, אוקיי? של רואה שחורות. וכל מקום שאני מגיע לו בזמן האחרון, אני הכי אופטימי, כולם למטה. כבר די. חבר'ה, בפסח רואים את הסוף, רואים את האופק, תירגעו. כן. זה בסדר. אז באמת נראה את הסוף אם נקפיד על הכללים. הלילה בחצות ייכנס הסגר לתוקפו. כך נראים עכשיו נתיבי איילון בשעות האחרונות של לפני הסגר. גם בשוק מחנה יהודה אנחנו ראינו היום הרבה מאוד עומס. כנראה שאנשים מנסים... מנצלים את הזה האחרון.
מנצלים את הרגע האחרון. למה יש אנשים עם כל כך הרבה דברים לעשות, כאילו, שהם ממש מיד רצים? אני אומרת, עכשיו נגיד סוגרים אותך, אתה ממש מיד עושה מלא דברים, יש לך כאילו רשימה. אני לא יוצא מהבית גם כשמותר לצאת. אז אותי זה לא שאלה שטוב לשאול. אבל לישראלים יש את הקטע הזה של הלחץ. וואי, זה ייגמר ולא יהיה טוב. לא סוגרים את הסופר. נכון. במקומות כאלה. מה רוצים לצאת? רוצים להספיק משהו. כן. כן. נפסיד משהו חזק. נכון, בדיוק. אז אחרי המיני סגר שהיה לנו, סמי סגר שהיה עכשיו, זה אמור להיות סגר שבו באמת גם הוא נאכף, והמשטרה ערוכה עם 5,000 שוטרים שפרוסים, עם מחסומים, ומוכנים לתת דוחות אפילו, נכון? סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר המשטרה, שלום. שלום, ערב טוב. כן, אנחנו אמנם נערכים הרבה מאוד שוטרים, כמו שאמרת, לטובת המשימה הספציפית הזו. באמת, מתוך אחריות ודאגה לבריאות הציבור, אנחנו בהחלט נאכוף ונרשום דוחות, לא כי ידנו קלה על פנקס הדוחות, אלא באמת מתוך דאגה כנה ואמיתית, כשאני חושב שדווקא בסגר הנוכחי הזה, האחריות הציבורית מקבלת משנה תוקף, ואנחנו חייבים את השיתוף פעולה של כולם. אנחנו מבצעים את האכיפה הזאת כבר קרוב ל10 חודשים, אני חושב שנתוני האכיפה מוכיחים שאין אח ורע לזה אפילו במדינות מערביות בעולם, כי אנחנו נמצאים בקשר איתם ולומדים גם אחד מן השני, ואנחנו רואים שהאכיפה היא אומנם כלי משמעותי, אבל היא לבדה לא מצליחה לצמצם ולהוריד את התחלואה, ואני בהחלט שמח גם לשמוע ככה היום במהלך היום גם את המנהיגות הדתית נרתמת ומשמיעה קולות בכיוון החיובי הזה למען הציבור שלהם בסופו של דבר. אני חושב שקדושת החיים וערך החיים הם ערך עליון מעל לכל דבר, וזו אחריות של כולנו באמת להגיע לאותה מטרה שבה נצליח לחזור לשגרה בריאה ובטוחה. זאת הוראה שמגיעה מהממשלה, עכשיו אנחנו עושים סגר, אבל אל תאכפו כמו שראינו קודם, ועכשיו אנחנו עושים סגר ואנחנו מבקשים מכם לאכוף את זה ביד חזקה, או שזו החלטה שלכם? ממש לא. תראי, בכל סגר הטילו הגבלות, ניתנו גם הקלות, וניתנו למשטרה סמכויות אכיפה בעבירות כאלה ואחרות. אז מתחילת מרץ, מפרוץ המגפה ועד היום, אכפנו ורשמנו למעלה מ-470,000 דוחות. וואו. זה מטורף. זה מטורף. אני יכול להגיד לכם שבמדינות אחרות, אם נסתכל למשל על בריטניה, נרשמו 30,000 דוחות, באוסטריה 47, גרמניה, סדר גודל דומה. מדינות שהן פי 10 באוכלוסייה. נכון. קצת, פי 8-9. לגמרי. אז זה אומר שאכיפה נעשית לאורך כל הדרך. אנחנו גם מפיקים לקחים ולומדים, ואנחנו היום מרכזים מאמץ אל מול מוקדי התחלואה הגדולים, המקומות שבהם ניתן יותר להידבק והסיכוי הוא גבוה יותר, בין אם זה התקהלויות, חולים מאומתים שנוהגים להסתובב במרחב הפתוח, מבודדים. יש הרבה כאלה? יש לא מעט כאלה לצערי. זה פשוט מטורף. וזה פשוט אנשים שמסכנים חיי אדם. מדובר בנגיף קטלני לכל הדעות. תראו, ביממה האחרונה אנחנו מדברים על 50 מתים. אנחנו מדברים על 8,000 נדבקים ביממה. וזה פשוט לצאת ולסכן אנשים, ובהקשר הזה אנחנו החלטנו שגם לא יהיו דוחות, אלא פשוט ייפתח תיק פלילי. תיפתח חקירה, יוגש כתב אישום. זאת אומרת, חולה מאומת שאתם מוצאים אותו מסתובב ברחוב, ישר תיק פלילי, לקח לחקירה גם? חולה מאומת שנמצא במרחב הציבורי, ייפתח כנגדו תיק פלילי. אני לא יודע אם יילקח באותו רגע, כי אז צריך לשים אותו גם בתא מיוחד למבודדים וכו', אבל בהחלט יכול להיות שהוא יוחזר למקום הבידוד שלו, ובתום הבידוד ולאחר שיבריא יגיע לחקירה ויוגש כתב אישום על הפצת נגיף. זה אחת העבירות החמורות. קנה לגבי מבודדים. לא, יש לך נתונים גם על זה? כמה זה קרה עד היום? תראה, יש עשרות כאלה. אני יכול להגיד לך למשל לגבי מבודדים, לאו דווקא חולים, בממוצע אנחנו פוגשים בין 70 ל-80 כאלה שמסתובבים, מפירים את תנאי הבידוד ביום, ויוצאים ומסתובבים. אז תראה, אז מבודד, צריך להגיד מבודד, שהמספרים הם הרבה יותר גבוהים בפועל, מפני שלא כל מי שאנחנו פוגשים, תופסים כל לא, כן. לא כל מי שמבודד מדווח על זה שהוא אמור להיות בבידוד. אני חושבת שרוב האנשים כבר לא מדווחים על זה שהם בבידוד, ואז גם אם יתפסו אותם, אף אחד לא ידע. כלומר, יש אנשים שהם צריכים בידוד, והם לא נותנים את הפרטים. תראי, ככל שאני מכיר, אנשים מדווחים, אנשים גם נכנסים לבידוד בעקבות הודעה ממשרד הבריאות, כך שזה מופיע במסופים של משרד הבריאות, שאנחנו גם מחוברים אליהם. אז אנחנו מקבלים את הנתונים האלה. אבל אני אומר, גם אדם שמחויב בידוד, ואם אנחנו פוגשים אותו ונותנים לו כנס, שהוא כנס מנהלי של 5,000 שקלים, שהוא משמעותי,
אז בפעם הראשונה כנס, בפעם השנייה כנס, פעם השלישית, זה יהיה חקירה פלילית, אבל אם אותו מבודד, למשל, יימצא בין קהל רב, או יגיע למקום של אנשים בקבוצת סיכון, לדוגמה, ייכנס לבית אבות ויסכן שם אנשים, גם בפעם הראשונה שנפגוש בו, תיפתח חקירה. יכול לתת לי סגן ניצב אהרוני נתונים על בידודים וחולים מאומתים אצלכם, בתוך המשטרה, וכמה זה מקשה עליכם? תראה, נתון מדויק היום אין לי כי לא בדקתי, אבל אנחנו מתחילת האירוע למעלה מ-1,500 שוטרים שחלו, חלקם החלימו. לא מספר אסטרונומי. זה מספר גבוה, מספר גבוה. יש לנו אלפים שהיו בבידוד. לא, יחסית למי שבאים במגע כל היום עם אוכלוסייה. נכון, אבל החשוב להדגיש הוא שגם השוטרים, שבדרך כלל זה אוכלוסייה צעירה, שגם נמצאת בכושר, חבר'ה צעירים שפשוט חלו, החלימו, וחלקם קשה להם לחזור למצב התפקודי שהיה לפני. יש לנו גם כאלה. הנגיף הזה משפיע גם על האוכלוסייה הצעירה, והיום אנחנו שומעים גם לגבי המוטציות, שכבר עם המוטציות האלה גם יש הדבקה בקרב האוכלוסייה הצעירה, וגם נתונים של סממנים קשים, מה שלא היה לפני כן. אני רוצה לשאול אותך שאלה שנייה, זה שאלת מצב רוח על המשטרה, כי המשטרה, לא ניכנס עכשיו, עשו לא טוב או עשו כן טוב, עברה, אני חושב, את אחת השנים הקשות בתולדות משטרת ישראל מכל הכיוונים. אתם, איך השוטרים לוקחים את זה? כי הם בסוף גם סופגים המון, לא מקבלים גיבוי כמעט מאף צד, כי כולם סופגים מהמשטרה כי אוכפת הרבה. אתם זהים שיש איזשהו לאות, איזושהי, אני לא רוצה להגיד ייאוש, אבל איזשהו עייפות של השוטרים. תראה, אחד הדברים היפים שבאמת אנחנו פוגשים, ואני נפגש עם השוטרים בשטח, זה לראות את רמת המסירות שלהם והנחישות לבצע את המשימה הזו, באמת גם תוך כדי סיכון הבריאות שלהם. הם מבינים את זה, אבל המשימה כל כך חשובה, הם רואים בזה הצלת חיים, וזה בפירוש הצלת חיים. אז הם מוכנים למשימה הזו, אנחנו גם עושים להם הכשרות, גם מנטליות, גם מקצועיות, וזה פשוט מדהים לראות את המסירות שלהם לתוך המשימה הקשה. לפני יומיים, אם אני לא טועה, ראינו בביתר את השוטרים שבאים לקבל נכון. ברכה במקום שמפר בעצם את הכללים. אני ישר אומרת כבר גם לצד השני, וגם היה לפני מספר חודשים את הסיפור של החתונה בגבעת זאב, שאז זכפו באכיפת יתר, נקרא לזה. בין שני הצדדים האלה, אני חושבת שאיפשהו יש בעיות של קיצוניות, ושלא מצליחים להתכנס לשכל ישר. תראי, בסופו של דבר, חתונה אתמול בביתר עילית, עם מאות אנשים ללא מסכות, זו מדגרת קורונה אחת גדולה. עכשיו, לקיים חתונה, אני לא יודע, אולי יגידו שאני old fashion, אבל מבחינתי חתונה זה באמת, זה אירוע שמחה, זה הקמת בית, זה בריאת חיים חדשים. והאם שווה באירוע שמחה כזה להזמין את המשפחה הקרובה, את החברים בריאים ולהוציא אותם חולים בנגיף קטלני? לגמרי מסכימה איתך. אני לא הייתי רוצה להיות במקום של האנשים שהזמינו, אם חלילה יוצאים משם חולים, שהם חולים במחלה שיכולה להיות גם קטלנית. לא הייתי רוצה להיות במקום הזה, זה לא שווה את זה. זה ממש חוסר דרך ארץ ברמה הראשונה, וברמה השנייה, ממש לסכן אחרי. די טיפשות גם. די מטופש. כן, עכשיו אני אומר, חברים, בסוף אנחנו צריכים לחשוב גם על האוכלוסיות החלשות, שזה אלה ההורים המבוגרים שלנו, הסבים, הסבתות, אנחנו צריכים לשמור עליהם, בוודאי שגם על הילדים שלנו. אבל אני אומר, אם כל אחד יסתכל באמת סביב עצמו, סביב המשפחה שלו, ויקיים את כללי הסגר, כי גם הסגר הזה, ככל שהוא מעודק, זה לא שחור ולבן. עדיין יש את התחומים האפורים, מי שירצה ללכת בתחום הזה, יצליח גם לתחמן אותנו, אבל לא יצליח לתחמן את הנגיף. אני רוצה שאלה לסיום בנושא קצת אחר. ראינו שהמשטרה התחילה בימים האחרונים בגלל האלימות שבאמת משתוללת במגזר הערבי, ראינו ציפור לוד וכביש 6 לפני שבוע, ועכשיו המשטרה עושה מבצע אכיפה מאוד גדול בצפון נגד עבריינים של פרוטקשן, שגובים דמי חסות שם מהאנשים. 4 ניידות רק השבוע נשרפו שם, זאת אומרת תג מחיר נגד המשטרה. מה קורה שם בדיוק בצפון? תראה, המאבק הזה אל מול ארגוני הפשיעה, לא נולד לא אתמול ולא היום, אנחנו לאורך כל השנים מתמודדים איתו. אנחנו יכולים לראות שהרבה מראשי ארגוני הפשע יושבים היום בכלא. גם בצפון היו חשיפות מאוד גדולות של ארגוני פשע, גם באזור של טובא זנגריה, שעכשיו מפקד המחוז החליט גם כאקט של בולטות ונוכחות להעביר את הלשכה שלו לשבת בתחנת המשטרה בטובא זנגריה, כן? מתוך באמת רצון להיות שם ולהוכיח שאנחנו כאן ואנחנו לא נאפשר את המהלכים האלה שקורים, אבל זה קורה, אנחנו יודעים לטפל, אנחנו מטפלים,
וגם זה, גם האנשים האלה ימצאו את עצמם מאחורי סורג ובריח. סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר המשטרה, תודה רבה. שתהיה שבת שלום. בהצלחה. שלום, תודה. שם קצת אולי. כן. דוקטור נפתלי גרוס הוא מתמחה בבית החולים שערי צדק, הוא פנה אל הציבור בפוסט פייסבוק מתוך מחלקת הקורונה בבית החולים כדי להתריע על המצב של עומס תחלואה, על מחסור בצוות אל מול הווירוס. הפוסט הזה קיבל אלפי שיתופים ולייקים, ועכשיו הוא מצטרף אלינו. שלום דוקטור גרוס. שלום, ערב טוב. תתמצת לנו מה בעצם רצית לומר לציבור. אני חושב שהגל השלישי באמת תופס אותנו כצוות בבית חולים באופן קשה ביותר. יש תחושה של בעצם אנשים שכבר לא כל כך שמים פס, זאת אומרת, שמים פס על ההנחיות, בעצם עומס גדול מאוד של מאושפזים, של אמבולנסים שזורמים לחדר המיון 24/7 עם חולי קורונה. העומס הזה כבר מורגש בבתים, במוקד של מד"א, והוא מורגש מאוד אצלנו בבית החולים, בחדר המיון, כאשר המחלקות שלנו באמת עמוסות עד אפס מקום, הרבה מהחולים האלה נאלצים להתפנות באמבולנסים למרכז. וואו, ובתוך המחלקה, כך. המחלקה מאוד עמוסה וקשה. זה משפיע, אני מבינה, לא רק על המחלקות קורונה, אלא על שאר המחלקות, כי המחלקות האלה נבנו מתוך צוותים של מחלקות אחרות. נכון מאוד, צריך לזכור שבעצם בית החולים הוא פועל ועושה גם למען הרבה חולים ומאושפזים אחרים, והמאפיין של הקורונה זה בעצם גלי תחלואה בקצב מאוד מאוד מהיר, בזמן מאוד מאוד קצר, וכל העומס הזה נופל בבת אחת בעצם על בית החולים. אי אפשר עכשיו בבת אחת לסגור מחלקות אחרות ולנטוש את שאר המטופלים רק למען חולי הקורונה, ולכן באמת כמו בכל העולם, בכל בתי החולים בארץ, באמת העומס הוא מורגש מאוד, ואנחנו משתדלים לתת את הטיפול המקסימלי והאופטימלי למטופלים שלנו, אבל צריך לסגור שהקורונה, המאפיין שלה, זה בעצם הגלים האלה, שיוצרים את אתגרים מאוד מאוד לא פשוטים בטיפול במאושפזים. אתם באמת, יש איזושהי סכנה אמיתית שתהיה, ירושלים זה מקום מאוד רגיש, כי שתי אוכלוסיות עם אחוז ההדבקה הכי גבוה, מרוכזות פה באחוזים גבוהים. יש באמת איזושהי סכנה שבתי החולים, פחות בירושלים, פשוט לא יכולו לקבל יותר חולים של קורונה או חולים אחרים? לא, אז הדבר הזה הוא כבר קורה. כמו שאמרתי, חדרי המיון שקולטים להם חולי קורונה, הרבה פעמים לא מסוגלים להעביר למחלקות עוד חולים, בגלל שהמחלקות שלנו כבר עמוסות. אנחנו כבר לא יכולים לנטר ולטפל במטופלים האלה, מעבר למה שכבר קיים, ולכן המטופלים האלה בעצם נודדים לבתי חולים במרכז עם אמבולנסים. אז המצב הזה הוא כבר קורה, אבל כל מטופל שמגיע ומתאשפז אצלנו, כמובן מקבל את הטיפול האופטימלי, ואנחנו מנסים לנטר ולטפל עד כמה שביכולתנו. צריך לזכור שגם הקורונה אין לה תרופה, וזה מה שיוצר הרבה מאוד קושי גם אצלנו בצוות, לדעת שאין לנו הרבה מה להציע למטופלים מעבר לתמיכה במערכות הגוף הקורסות, ובעצם לתת להם את מירב יכולות הניטור שלנו, ולא הרבה מעבר. צריך לזכור את זה. כן, אני רוצה לשאול אותך כרופא צעיר, זה חוויות לא פשוטות. אני מניחה שנתקלת גם בכאלה שלא הצליחו לשרוד את הקורונה, תשתף אותנו. כן, יחסית למחלקה בתקופת חורף רגילה, בגל של שפעת, אנחנו רואים הרבה יותר תמותה בגלים של קורונה. הקורונה היא קטלנית כמעט פי שלוש יותר מאשר שפעת, וזה קשה מאוד לראות חולים שהם בעצם מתברברים מאוד מהר, חולים שלא תמיד מצליחים להציל אותם. צריך לציין פה גם את הצוות של האחיות, שהוא ראוי לכל ההוקרה ולכל מחיאות הכפיים, החיות שרצות במטופלים שהם קורסים. הקריסה היא הרבה יותר מהירה, מדובר במחלקות שזה לא מחלקות רגילות, זה מחלקות שמתפקדות כמו מחלקות טיפול נמרץ, חולים עם אי ספיקה נשימתית, חולים שמגיעים להנשמה, ומהר מאוד אחרי ההנשמה אנחנו כבר מזהים קריסה רב מערכתית, חולים שזקוקים בעצם לתמיכה בלחצי דם, חולים שסוגרים כליות. כן. וזה מאוד קשה לטפל בחולים שמתדרדרים מאוד מהר, שמתים בקצב הרבה הרבה יותר מהר. אז המסר שלך עלינו זה ישמרו ותשמרו על ההוראות, ומיד בא לי קצת לזוז. הדבר הכי פחות גרוע שאת יכולה לקבל ממני זה קורונה. צריך לזכור שיש אור בקצה המנהרה. זה באמת החלטה מוסרית של החברה הישראלית. דוקטור גרוס, זה מה שאני מנסה להגיד לה. אנחנו גם רואים כבר אופק, יש יבשה. בואו נהיה קצת אופטימיים.
דוקטור נפתלי גרוס, תודה רבה, תחזיק מעמד. תחזיקו מעמד. בבקשה, תודה רבה. תהיה רק בריאות. אנחנו לפרסומות, כבר חוזרים. יאללה. תודה שחזרתם לנו, ואנחנו ממשיכים עם ענייני הקורונה, והמגזר שעמד במרכז העניינים השבוע היה כמובן המגזר החרדי, וההתלבטויות של הרב קניאבסקי ושל אנשים אחרים במגזר, מה הולך לקרות שם, ובשביל לברר מה משרד הבריאות עושה עם הדברים האלה, ואיך הוא עובד מול המגזר החרדי, נמצא איתנו מני חדד. אתה היועץ של... מני? הייתי? כן? אתה היועץ של משרד הבריאות, ומנהל מטה הסברה למגזר החרדי במשרד. דבר ראשון, אני רוצה שתיתן לי איזושהי תמונת מצב מבחינתכם, וממה שאתם יודעים, מה הולך לקרות? תלמודי התורה היו פתוחים, סגורים, תהיה הענות, לא תהיה הענות, אנשים משתפים פעולה, לא משתפים פעולה. טוב, קודם כל, ברוך השם, אנחנו נמצאים בסגר שהוא שונה מאוד מהסגר הקודם. בסגר הקודם היו המון המון מחלוקות ומלחמות בתוך המגזר החרדי, האם לשתף פעולה, לסגור, לא לסגור. בסגר הזה אנחנו מגיעים שכל הציבור החרדי, יותר נכון, רובו ככולו, ממש ככה, חיכה לסגר הזה ודרש אותו. זה נשמע מוזר, אבל אנחנו מקבלים את הפידבקים מהשטח, ואני כבר אספר גם למה. ואנחנו רואים את ההירתמות ואת הקריאה של גדולי ישראל, כולם. אם זה התחיל מאדמו"ר מגור, הרבנים הספרדים, וגם הרב קניאבסקי והרב אדלשטיין, שמנהיגים את הציבור הליטאי, קוראים באופן שלא מובן מאליו לסגור את מוסדות התלמוד. למה זה לא מובן מאליו? למה זה לא מובן מאליו? כי הם באים ואומרים דבר מאוד פשוט. אם מותר הפגנות, ואין בעיה עם הפגנות, אלימות תורה בעינינו ובשבילנו יותר חשוב מהפגנות. בסדר, אבל... זה קצת ילדותי, אני חייב להגיד. זה לא ילדותי. לא, אני גם חושב ששר, אנחנו לא אוהבים את המראות האלה של הפגנות, וחושבים שזה מטופש מאוד. אז ברגע שהגיעו גם רופאים וגם אנשי מקצוע, הרבנים והסבירו להם שבגל הזה ישנה הדבקה מאוד מאוד גבוהה בקרב הילדים והצעירים, אז התמונה משתנה. אז נכון שלא אומרים, טוב, יאללה, יש הפגנות, מותר ללמוד, אז התמונה משתנה, ויש את היכולת לגדולי ישראל לשקול ולהביא את ההחלטה שלהם לפי ראות עיניהם. אני רוצה רגע שתסביר דווקא אמונית את התפיסה הזאת של באמת לשאול רב ויראת חכמים ואמונת חכמים. איך תכניס אותנו לראש של בן אדם שאומר, הרב קניאבסקי אמר, אוקיי, עכשיו סוגרים, אז בסדר, ואם פותחים עוד 3 ימים, שולחים את הילדים, לא מפעילים בעצם שיקול דעת עצמאי. טוב, קודם כל, אנחנו בעולם שכל אחד, כל אדם, יש לו את האדם שהוא מתייעץ איתו. אם זה בעל ואישה, אז האישה מתייעצת עם הבעל, הבעל עם האישה, או בחור עם ההורים שלו, ילד עם ההורים שלו. בציבור החרדי, גדולי ישראל הם המורה הדרך שלהם. בהרבה הרבה דברים, אם זה שידוחים, האם לסגור את השידוח הזה, האם לא, אם זה לעבור ניתוח, איזה רופא לנתח. גדולי ישראל הם למעשה מורה דרך, מאז ומתמיד, תמיד, גם בני ישראל באו למשה וצעקו ודרשו, ומאז ומתמיד גדולי ישראל והנביאים בעם ישראל היו המורה דרך של עם ישראל, ומה שקורה פה, היות והציבור לא מספיק, חלקו, דרך אגב, לא מספיק ברור לו איך לנהוג וכיצד לנהוג, זה לא הציבור הפרטני, אני כהורה, אלא מנהלי המוסדות שיש להם אחריות לא קטנה על מאות משפחות ומאות ילדים, הם פשוט רוצים לדעת כיצד לנהוג. בגלל זה הם שואלים את רבותיהם, ואנחנו רואים שגם בנושא הקורונה יש רבנים שהיו קיצוניים מאוד לסגר והקפדות, ויש רבנים שפחות. מי היום הרבנים ש... למשל, החתונה שראינו השבוע בביתר, שייכת לאיזה חסידות? זה לחסידות תולדות אברהם יצחק. יש לנו גם במגזר החרדי, יש קבוצות שהן קטנות מאוד יחסית, אבל זה קבוצות מתבדלות שבהכל, אנחנו רואים אותן... אנרכיסט, הם סוג של אנרכיסטים. הן קבוצות מתבדלות, ואנחנו גם איתם מתמודדים, ואנחנו... איך מתמודדת? תכניס אותנו שנייה לסיפור. אז בואו אני אספר, אנחנו עושים... אף אחד לא יודע שאנחנו עושים את זה, ופה אני חושף את זה בפניכם, אנחנו עושים קמפיינים ביידיש, מאוד מאוד יפים, שהקמפיינים האלה מגיעים לא מטעם משרד הבריאות, לא מטעם איזה שר בריאות. אפשר גם להיות רגועים, כי הם לא רואים את זה. אבל זה בסוף יגיע. לא מטעם משרד הבריאות, אלא מטעם גביר גדול בחוץ לארץ שהוא רוצה לממן, כי הוא רוצה לשמור על הקהילה הזו, על החסידים. רגע, תן לי שנייה להבין, לראות אם הבנתי נכון. מדינת ישראל, משרד הבריאות, עושים כאילו קמפיין אנונימי,
אדם מחוץ לארץ, הוא נותן... גרילה, קמפיין כן. גרילה ממש לדבר עם הציבור הזה. שזה מה, זה שלטי חוצות, זה תיבות דואר. תיבות דואר, מודעות בשלים לכם, בבתי כנסת, כי ברחוב. כי אין אינטרנט הרי ורשתות חברתיות. יפה, אנחנו מגיעים אליהם גם בהודעות IVR לטלפון ביידיש, אנחנו מגיעים אליהם בכל דרך. בסוף חובתנו כמשרד הבריאות והמדינה לדאוג שכל אזרח יהיה מודע. להוראות ולכללים. והגביר בחול יודע או שאתם משתמשים בשם שלו? לא יודע אם יש כזה גביר. אה, זה גביר שלא קיים. וואו. אנחנו צריכים לדבר סיפור. אני אספר לך ש... יום שישי אחד קיבלתי טלפון מלקוח שלנו, מתוך 100 שערים. הוא אומר לי, תשמע, עכשיו הייתי במקווה. כולם מדברים שהבן של אותו גביר תרם הרבה כסף להסברה. נו, אתם רואים שמחוץ לארץ מביאים לך כסף? אז זה רץ, זה עובד. זה סיפור חסידי ידי. זה פלא גדול. כי אנחנו צריכים לתת לכולם מענה. צריכים באמת לתת לכולם מענה, ומגיעים לכולם. מחר, יום שישי, אנחנו כבר בתחילה, נהיה בעיצומו של סגר. אני יכול להגיד לכם שמעל 30 רכבי כריזה יהיו בריכוזים חרדים בארץ. מעל מיליון הודעות IVR ישודרו לטלפונים הכשרים. מה זה, הודעות? הודעות קוליות, שבהם אנחנו נקרא לציבור להתפלל בחוץ, לעשות מעייני חצרות, נקרא לציבור לקחת את ההורים שלו להתחסן, ונקרא לציבור לשמור על ההוראות והנחיות. איך באמת ההיענות לחיסונים במגזר החרדי? ברוך השם, מצוינת ונפלאה, ואנחנו במצב שבאמת, שרק ימשיך ככה, שאנחנו כל היום במרתונים של אנשים שרוצים להתחסן, ויש יישובים קטנים שאין מספיק עדיין לכולם, ואנחנו מקווים מאוד שהנה, אוטוטו יהיה בשורה גדולה, אני מקווה שיגיעו עוד חיסונים, ויהיה בקרוב מאוד לכולם להתחסן. התחלת ואמרת שיש כאלה שפונים אליכם, בבקשה שכבר תעשו סגר. למה זה קורה ככה? אני אספר. בשבוע האחרון, 3 נשים חרדיות בגילאי 30-40 נפטרו. אמהות. בקורונה. אמהות לילדים השאירו יתומים ומשפחות. בלי מחלות רקע? בלי מחלות רקע. נשים צעירות שנפטרו מהקורונה. 15 נפטרים בשבוע האחרון מהמגזר החרדי. לא, אתה צריך להגיד, המגזר החרדי גם מבחינת מספר נפטרים, ספג את המכה הכי גדולה. ספג רק בקרב המבוגרים. כן, מחשבים מבוגרים כ... בקרב המבוגרים, כן, כי הוא יחסית לאוכלוסייה בארץ, הוא ביחסית לאוכלוסייה. אבל עדיין כל נפטר זה חיים ועולם, ובגלל זה המאמץ שבאמת גם שמעתי מהשטח, אפילו מנהלי מוסדות, בוא נעשה סוף, נעשה סגר, בואו, אנחנו נעזור לכם, נעשה סגר, כולנו, מה שנקרא, נשמר, יגיעו חיסונים, אבל שלא יהיה נפטר אחד מיותר. עכשיו יש רק בעיה אחת, שלפי הדיווחים, לפחות הרב קניבסקי אמר שתלמודי התורה ייסגרו רק למספר ימים, ואז מה? תראי, עוד לפני שהרב קניבסקי... מה שאתה יודע, לפחות. תראי, לפני שהרב קניבסקי היום בצהרה נתן תורה שלו, חינוך העצמאי, שזה רשת תחתיו, הוציאה בבוקר הנחיה לכל מנהלי המוסדות לסגור את הלימודים, וגם היום בבוקר פורסם ביתד נאמן, מכתב שהרב קניבסקי והרב גרשון אדלשטיין, לשמור על הילדים בבית ולדאוג להם, לרוחניות שלהם. זה אומר שגדולי ישראל כולם מבינים את הצורך. יש קושי גדול לרב להגיד, תסגור את הספרים ואל תלמד תורה. בדיוק. יש קושי גדול, וגם בחסידויות שלא מורות לסגור את המוסדות, אני יודע בוודאות, מתחת לפני השטח, הם מורים להישמר ולצמצם כמה שיותר פעילות. מני חדד, מנהל מטה הסברה למגזר החרדי במשרד הבריאות, תודה רבה ובריאות טובה. אמן, תודה. איך אומרים ביידיש לכו להתחסן? את רואה, התקלת אותי. צריך לשאול את הגביר. נשאל את הגביר, גבירנו. תודה. שלום עורך הדין זיו מאור, האגודה לזכות הציבור לדעת. שלום, ערב טוב. נו, הגביר שלו היה. זה באמת. כן, אבל את יודעת על מה אנחנו מדברים עם זיו? נראה די מוזר. אנחנו מדברים. בני גנץ השבוע החליט שהוא יחריג, הוא שר המשפטים, למי שלא זוכר, אחרי שניסן קורן התפוטר כזה. גם שר המשפטים. הוא כרגע שר המשפטים בני גנץ, והוא הספיק להיפגש עם נשיאת העליון, ולהבטיח שהוא ישמור על בתי המשפט. והוא החליט שהוא משאיר את בתי המשפט פתוחים בזמן הסגר. הסיבה, כדי שמשפט נתניהו לא ידחה. עכשיו, זה לא תיאוריה שלי, הוא כתב בטוויטר גם שהמשפט לא ידחה עליי, לנתניהו. אממה, שגם השופטים, גם פרקליטים שעובדים איתם המדינה, וגם לשכת עורכי הדין אמרו לו, אתה מסכן אותנו, ואנחנו נשבוט לך על הראש. אז אנחנו נמצאים פה עם זיו, כדי להביא, שהוא גם עורך דין כמובן, א', מה עמדתך בנושא, וגם מה הולך לקרות בעצם. אז ככה, קודם כל, אני יכול לומר... אני כבר אומר לך שאם נתניהו זה, אני אלס לקטוע אותך, אם נתניהו ידבר. מצוין. אז נגיד ככה, קודם כל, הייתי בבתי משפט, גם בסגר הקודם של החגים, בתי משפט זה מקום מפחיד בקורונה.
אוקיי, אז אמנם מקפידים על מספר מצומצם של נוכחים בכל דיון, אבל השופט והקלדנית יושבים מאחורי מסכי פלסטיק שמפרידים בינם לבין האולם, אבל מספר האנשים שעוברים בעולמות הסגורים האלה ביום הוא מספר גדול, ואין ספק שהיו שם מדבקות לאורך הזמן הזה. אם סוגרים, אז בתי משפט בוודאי, כשלא מדובר בהליכים דחופים של פלילים, של משפחה, צריך לסגור, ועם כל הכבוד, ההליך הפלילי נגד נתניהו, שזה הליך שנמצא בה, זה יכול לחכות את השבועיים האלה. והשימוש הציני והפוליטי שעושה גנץ בכוח שלו כשר משפטים, הוא עוד עדות כמה נמוך יכול השמאל לרדת. כן, אבל פה היה סוג של חידוש. שהמערכת בעצמה באה ואמרה לגנץ, חצית את הגבול. בדיוק, ושוב, מה שמותר לשמאל, אסור להאמין, כן, הוא עושה שימוש פוליטי ציני בסמכויות שלו, והמערכת אומרת לו, אתה עושה טעות, ו... העניין הוא כזה שהוא כל כך לא עושה את זה חכם, כלומר, מילא תגיד, אנחנו נאלצים להמשיך את מערכת המשפט, כי זה... כן. עליי, המשפט של ביבי ימשיך עליי, זה... לא, הם גם כל הזמן אומרים שנתניהו כל הזמן עסוק במשפט שלו, זה נראה שבני גנץ כל הזמן עסוק. כל הזמן עסוק במשפט של ביבי, וזה ברור, בגלל שזה כל מה שנשאר לבייס שלו, אבל כן נזכיר שבסגר הראשון, כאשר אמיר אוחנה היה שר המשפטים, דובר על כך שסוגרים, שעושים את כל הסגר כדי לסגור את בתי המשפט, כדי שמשפט נתניהו לא יכול להתחיל. האובססיה הזאת שלהם פשוט לא יודעת גבול, ונראה, אם בסופו של דבר יהפכו בתי המשפט למדגרת קורונה, אז לשם הדברים האלה יתפתחו. כן נגיד שבבקשה של של פרקליטי נתניהו, לדחייה בשלב הבא, שזה התשובה לאישור. שבוע הבא אמור להיות דיון שהוא מגיש. כן, אז בבקשה לדחייה היה שורה של טענות, בראשן הקריטית ביותר, תיקנתם את האישום, צריך להכין את הדברים מחדש, ואחת הטענות, טענה שמופיעה היום באופן סטנדרטי, בכל הבקשות, של כל עורך דין בבית משפט, בכל נימוק, לא משנה למה, בגלל הקורונה. כן, הקורונה משבשת את... לא, צריך פה גם להזכיר, ראש ההרכב במשפט נתניהו היא מועמדת לקורונה. כן, אבל היא הייתה, אני מניחה... לא, ללמדנו שהדבר הזה... שגם שופטים נדבקים. כן, נדבקים, זאת אומרת. גם שופטים נדבקים. כן, זה לפעמים מבלבל, אבל גם שופטים בני אדם, יש להם דם בעורקים, והם עלולים גם הם לדבק בנגיף. אני יודע שאני עלול להסתכן בביזוי בית המשפט כשאני מדבר ככה, אבל אני באמת מאמין. לא באולפן שלי, כאן לא מבזים בתי משפט. בוא באמת, אבל לזנב של השיחה, היה היום דיון בבית המשפט העליון, בסאגה בלתי נגמרת של הפרקליטות שלא מעבירה חומרי חקירה שהיא צריכה כנראה להעביר לסנגורי נתניהו. היה שם דיון די מעניין עם שופטים שקצת, שדי נכנסו בפרקליטות. תאמרו להם, תנו את החומרים כבר. אז כן, קודם כל, יש את הדקות המשפטית של מה שקורה כאן, ויש את השאלה האם אנחנו רואים פה בית משפט שנוטה לכיוון החוק והמשפט והצדק והאמת ונכנס בפרקליטות על כתבי האישום המופרכים האלה. אנחנו מתחילים לקבל צורה שאולי נתניהו יקבל מהרכב הזה משפט צדק. זה כבר פעם שנייה שהם עושים את זה. זה כבר פעם שלישית. לא, אבל צריך להגיד שהיום הדיון לא היה בהרכב של נתניהו, אלא בבית המשפט העליון כבר. לא, לא, צריך ממש להתקום מהדקות האחרונות. לא היה דיון בעליון. הפרקליטות הודיעה שמתכוונת להרכב לעליון על ההחלטה לחייב אותם להגיש את חומרי החקירה בפועל, ונסוגה בדקה 90 ואמרה, אוקיי, אנחנו נמסור את החומרים. צריך להדגיש בצורה הכי ברורה. אתמול בערב, בית המשפט המחוזי מקבל החלטה להעביר באופן מיידי, היום בשעה 8:15, ממש לפני כמה דקות, באופן מיידי, זה המשפט שהופיע, באופן מיידי החומרים יעברו. זה משפט חריג, שופטים לא כותבים את זה בדרך כלל. זה אומר שהם מניחים, שהשופטים מניחים שהחומרים מצויים בפני הפרקליטים והם מסרבים להגיד את הדבר הזה. הם לא נותנים להם זמן עבודה ללכת, לאבד, למצוא. לא, לא, עכשיו אתם מגישים את הדבר הזה. 24 שעות אחר כך הפרקליטות, ו-24 שעות, 4 שעות לפני סגר. הפרקליטות אומרת, טוב, נו, אנחנו לא נערר לבית המשפט העליון על ההחלטה הזאת, אלא אנחנו נגיש את החומרים. מה יהיה בדיוק בחומרים האלה? האם יתברר שבוצעו פעולות חקירה לפניהם? האם הנוסח שלהם יהיה בדיוק הנדרש בחוק? אולי, אולי אנחנו נראה סימן. יכול להיות שכל התיק הזה נופל על עניינים פרוצדורליים? זה נורא מורכב. תיקים שנופלים על עניינים פרוצדורליים, אני אגיד לכם סוד, רוב התיקים נופלים וקמים על עניינים פרוצדורליים. זאת המציאות, ככה זה חלק מהמהות של... אבל זה כל כך חובבני, זה תיק של ראש ממשלה. לא, אז לא זה הדבר החובבני. זה לא חובבני, זה בכוונה. זה דון, את אומרת. לא, זה חובבני ולא זה הדבר החובבני. הדבר החובבני באמת, כתב האישום נכתב בצורה חובבנית. ראינו את ההחלטה של בית המשפט לחייב את בית המשפט להתמקד. שגם בזה בית המשפט אמר שזה חריג ונדיר. נכון, שזה חריג ונדיר, כאשר מייחסים מעשה לא לנאשם עצמו, אלא למקורבים, בני משפחתו, זה חובבנות בחטא רבתי. לגבי הסיפור הזה, העניין של אישור יועץ משפטי לממשלה לחקירות ראש ממשלה בהיסטוריה של מדינת ישראל, זו הפעם הרביעית שהשאלה המשפטית הזו מתעוררת, ולכן ניסיון מי יודע מה שיאפשר למשפטן לא להיות חובבן, פשוט לא קיים. השאלה האם זה צריך להיות בכתב או לא צריך להיות בכתב, היא שאלה לגיטימית, והיא לא לגיטימית.
לגיטימית, כי זה מסמך שכל כך פשוט להפיק, וכל כך היה ברור ליועצים המשפטיים לממשלה הקודמים, שאישרו חקירות נגד ראשי ממשלה, להפיק אותו בכתב, שההתאפרות הזאת... אבל גם תצירים שהם הגישו, שמחקו מהתמלילים וכולי, כל הדברים האלה, זה... תרגילי חקירה מפוקפקים. זה דבר, זה לא חובבנות, פליישמן. זה זדון, לא, זה לא צריך לשכנע אותי. זה התנהלות קלאסית של הפרקליטות, כך הם מתנהלים, גם בפלילי, גם באזרחי, כמו אחרוני עורכי הדין מהשכונות הכי חשוכות בארלם, ככה מתנהלים עורכי הדין של הפרקליטות. אני רוצה להגיד עוד משהו קטן, אפרופו ההחלטה להשאיר את בתי המשפט פתוחים. יש עוד החלטה של הממשלה, שהמועמדים לבחירות ואלה שעובדים עבור הבחירות, הם לא יצטרכו, הם יוכלו לנוע גם בזמן סגר בעיניי. פשוט לא בסדר. זיו מאור, זה לא רק, לא לצאת. אמרו לנו, חשבתו שצריך לצאת פרסומות, ועצרתי אותך כדי שלא נהיה באמצע הפרסומות עם ביבי, אבל אמרו לי שלא, כי הוא עומד לעלות. בסדר, אבל... לא, אבל מה רציתי להגיד לך על זה? תראי, כל הסיפור הזה של הבחירות, בגלל שאנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, אני חושב שהסגר הזה מראה כמה זאת הייתה החלטה פזיזה וקטסטרופלית של כל נבחרי הציבור שלנו. מה קורה אם במרץ אנחנו עוד פעם במצב כזה? איך עושים בחירות במצב כזה? נכון, מאוד. ובחירות במדינה דמוקרטית זה דבר שכדי להזיז אותו, הפעם היחידה בישראל שנדחו בחירות זה מלחמת יום כיפור. כשהיו חיילים בחלל, אני לא יודע מה הם יעשו. לא יזיזו, לא יזיזו. מקסימום יעשו דרייב אין להצביע. לא, בשעת הדחק, ברור שימצאו פתרון. המשמעות של דחיית בחירות בדמוקרטיה זה... זה לא דבר שמה בכך. כן, אבל הצורה שבה הבחירות האלה נקבעו, זה היה פשוט חידלון מקצה לקצה. לגבי האמירה שלך שאנשים שקשורים גם למועמדי הבחירות וגם למנגנון הבחירות, שהסגר לא יחול עליהם, קודם כל נגיד, הסגר לא חל על חברי כנסת, יש להם חסינות, זה בא לידי ביטוי גם בדבר מסוים הזה. כן, אבל אתה מבין שאלפי אנשים יכולים לקרוא לעצמם פעילים. אולי בגלל זה כולם מקימים מפלגה. אז אני אגיד לך סוף. כדי להתחמק מהסגר. כל מי ששם עצמו שקית סופר ליד האוטו של הנהג ברכב, יכול לבוא ולהגיד, אני הולך להצטייד, אני חוזר מהסופר ולא ייתנו לו כנס ולא שום דבר. זה הסגר השלישי שלנו, ואנחנו הישראלים כבר מכירים את הדבר הזה בסוף. היכולת למגר את המגפה, כמו שקרה בסגר השני, תקום וטיפול, על הנכונות של האנשים לשמור בעצמם על הריחוק החברתי. שעל פי הנתונים, דווקא רוב הישראלים בסופו של דבר קיימו גם את הסגרים הקודמים, וצריכנו להוריד את התחלואה. נקווה שכך היה עכשיו. זיו מאור. תודה רבה. תודה רבה לך. מה עם נתניהו? אתם רוצים פרסומות ולהמר, או שנמשיך לאייטם הבא? כן, אנחנו נעשה איזה אמיצים שם בקונטרון? זה אומץ. הלוואי שבכנסת... לא, לא, אני אומרת... טוב, יאללה, בבקשה. ולא סתם נמשיך. אוי, מישהו פה שובט רעב בגדול. איתי זר, אהבתי את החולצה שיש לך על הסטיקר. כן, עושה. מה שלומך, איתי? שלום, שר ואיתמר. ברוך השם מצוין. אתה מגיע אלינו ממעל המחאה של ההתיישבות הצעירה. בוא למי שלא התחבר, כי צריך להגיד, זה לא ממש חדר לציבור הישראלי, תסביר מה זה מעל ומה זה ההתיישבות הצעירה ומה אתם מבקשים. אוקיי, אנחנו ב-2017 הקמנו... ב-2017 הקמנו פורום התיישבות הצעירה, ראינו שאנחנו צריכים לקחת את הדברים לידיים. יש כ-70 מאחזים, אנחנו קוראים לזה יישובים צעירים, שבעצם שלחו אותנו מטעם המדינה, המדינה עזרנו במהלך השנים, יש לנו... לפני הרבה זמן, הם לא כאלה צעירים, כבר בני 20 פלוס. כמעט כולם בסביבות ה-20 שנה, ואנחנו לא מוסדרים, יש לנו חשמל בקומבינה, מים בקומבינה, אין לנו כבישים, אוטובוסים לא נכנסים אלינו. מרכיבי ביטחון בהם. מרכיבי ביטחון ממש בעייתים. חוות גלעד הוא במצב יותר טוב, כי החלטת ממשלה לפני 3 שנים, בדיוק היום היה הזכרה של רזיאל שבח שנרצח, ובעקבות זה הייתה החלטת ממשלה, שזה מדהים בעיניי החלטת ממשלה. אבל אנחנו דורשים שיהיה הסדרה לכלל היישובים, ומספיקים לזרוק לנו עוד 2 יישובים ועוד 2. אנחנו רוצים משהו רוחבי, משהו כללי. עכשיו, הייתה כבר הסכמה די חוצת מפלגות שזה מה שצריך לעשות. בסופו של דבר הרגשתם שאני אגיד את זה ככה, מרחו אתכם מצד אחד, ומצד שני איזושהי מגמה אולי של נתניהו ללכת להסדרה של יישובים בדואים בנגב. נכון, פתאום גילינו שממש באותו יום, יום שלישי, לפני שבוע וחצי, אני חושב, או שבועיים וחצי, שאחת מהדברים שעולים לסדרים של הממשלה זה להסדיר את הבדואים. ישר הפעלנו את הפורום, שלחנו הודעות לכל השרים, ודבר מדהים שלא זכור לי שקרה, והרבה שהם מבינים בפוליטיקה, שפשוט ביבי לא העלה את זה מהלחץ של השרים. מה זה, פעם ראשונה שלו? יכול להיות, לא משנה, שאחרי זה היה גם זאב אלקין שעזב וגדעון סער, והיה הרבה בלגן, אז הרשו לעצמם, אבל שתי ישיבות כאלה שהוא לא העלה את זה, שזה הישג מבחינתנו. יש החלטה של הנגבי וביטון, שביטון הוא מכחול לבן, הוא איש שמאל כביכול, ובן אדם אגון מאוד, אגב, זאת אומרת, הסכימו את זה כבר כולם, להסדיר אותנו. אנחנו רוצים ללכת על הסדרה הזאת, לא רוצים מעבר לזה, של הנגבי ביטון, אנחנו רוצים שיצמדו להחלטה הזאת, ואז ביבי אומר, אוקיי, אנחנו נסדיר את כולכם, ראש הממשלה.
ואז מה מסתבר? לא, הוא נותן לנו שלוש יישובים מול שלוש יישובים של בדואים. שלוש יישובים של בדואים זה בערך כמו כל ההתיישבות הצעירה, כמו כל ה-70 יישובים שאנחנו רוצים. וואו. אז פשוט בזו לנו ברעיון הזה, גם לזה לא הסכמנו. כרגע הליכוד טוענים שזה תקוע אצל שר הביטחון גנץ. איך אתה מסביר את זה? אני רוצה פרסונל, אני רוצה להספיק איתו משהו שוחפתי, אם תרשי לי. ברור שאני ממשיכה, אתה כאדם שהוא המגיש, עורך. מה כל הטייטלים? שמנמן הכנאי, זה גם אחד הטייטלים שלי. אתה בן אדם, בוא נגיד, אם יש דבר כזה נוער גבעות, היום אתה אחד מהראשונים שהיו שם, גם על הגבעות פיזית. בתקופה קשה מאוד לנערים האלה, וכבר שנים ארוכות שאף אחד לא מצליח למצוא לזה שום פתרון, אחרי המות של אהוביה סנדק, תגיד לי איפה אתה עומד פה, כי משהו, יש איזה כבר, זה כבר לא, יש איזה תחום אפור אצל המבוגרים. אתה צריך להזמין אותי לעוד כמה רעיונות. אל תדאג, אני רוצה באמת במילה, כי אני צריך לצאת לפרסום. קודם כל, נוער הגבעות, אם תסתכל בוויקיפדיה, אני אחד מראשי נוער הגבעות, מהמנהיגים, ולא אני כתבתי את זה. עברו אצלי עשרות, אם לא מעל 100 חבר'ה, נערי גבעות פר אקסלנס, ואני מאוד אוהב את הנערים האלה. אצלי התחילו חבר'ה מופרעים, אפשר לומר, שעשו צבא ליחידות הכי קרביות בצהל, נכנסו לחיים בצורה הכי טובה שיכולה להיות. קודם כל, ברור שצריך אהבה, אבל אני מחלק את נוער הגבעות לשני סוגים. נוער שרובו זה חבר'ה שבאו להקים יישובים, לעשות חקלאות, לעשות ציונות. יש מיעוט שבמיעוט שבא להטריס נגד המדינה. אני לא יודע איפה אוביה, לפי מה שראיתי לפחות, בחור נחמד. הזכרתי אותו בתור טריגר. כן, אבל בגדול, ברור שנוער הגבעות זה דבר אדיר, דבר מדהים. אבל כמובן שאני בעד מי שבא לעשות דברים חיוביים, שאפשר להתחבר אליהם, ורוב נוער הגבעות הם כאלה, חד משמעית. מה עושים עם אלה שהם לא? שהם מושכים את כולם ל... והם פוגעים גם בכם בסוף. צריך לנסות לקרב את כולם, ומי שהוא אנטי מדינת ישראל, ומצהיר שהוא בא לעשות פה מהפכה, ולהיות אנרכיסט... והוא אלים. אז צריך את ימר שי, חבר'ה, אני שאני אומר את זה, זה דבר לא פשוט, אבל ימר, משטרה זה דבר חיובי, אני אומר לילדים שלי, אנחנו צריכים משטרה. וצריך לנסוע עם רישיון, וכולי וכולי. לא שאיתי זר, יש לי 14 תיקים במשטרה מהקמת חוות גלעד, אבל ברור שצריך שיהיה פה סדר. עכשיו, מה שקרה ספציפי עם המקרה של אהוביה, שהוא חמוד כל כך, נראה לי, נראה שהשוטרים באמת צריכו, כך נראה לפחות, כי הם משנים גרסאות וכו', והשוטרים צריכים לבחון באמת מה שקרה שם. בכל מקרה צריך לחקור את זה. אבל אני לא חושב שזה רצח, ואני לא חושב שהם שונאים את נוער הגבעות. בסך הכל, המשטרה זה אנשים ימניים אפילו, אנשים טובים. צריך לראות שאין להט יותר מדי נגד נוער הגבעות, זה בוודאי. רגע, אנחנו לא נצא לפרסומות, בלי שאתה תגיד. אני הבנתי שהם רוצים לפנות את המעל שלכם. אנחנו קיבלנו אישור עד היום, באנו להאריך את המעל לשבוע הבא. יש לנו עוד הרבה, אנחנו רוצים להצליח במאבק, ואנחנו רוצים הסדרה. אנחנו גם שובתים רעב, דרך אגב, אני כבר 3 ימים לא אכלתי, אני ועוד 4 חברים. היום יגאל דלמון יצטרף אלינו, ועוד 2, ושבוע הבא יצטרפו עוד, חכו. לא הסכים היועץ המשפטי של העירייה, נתן תשובה שאי אפשר, אי אפשר מעל בסגר. אז אמרנו, אוקיי, אבל קודם כל, לפי ההנחיות מותר מחאות. להפגין. להפגין, וגם את בלפור לא פינו. לא רק שלא פינו, שאלנו את העירייה. אוקיי. והם אמרו לנו, יש לנו את התגובה של העירייה, בואו רק נסביר למי שלא הבין. עיריית ירושלים ביקשה ממעל הימין להתפנות. לא מאשרת להם להמשיך להיות. ומעל בלפור לא צריך להתפנות, אז שאלנו את העירייה איך הדבר הזה. התגובה שלהם בקיצור היא שיש פשוט דיון בבית משפט אם צריך לפנות האלה של בלפור. השאלה, למה שלא תחכו עם בית המשפט? הנה התגובה. עקב הנחיות הממשלה ומגבלות הסגר לא ניתנים היתרים להקמת אוהלי מחאה חדשים. יש לציין כי סוגיית מעל המחאה בבלפור נמצאת בדיון משפטי, והוא נשאר מקומו בשל צו זמני שניתן על ידי המשפט. אני די בטוח שצו... אתה מבין מה הבעיה? כן. שההתיישבות הצעירה יש לה גם מאהל צעיר. כן. אתם הייתם צריכים את המאהל קצת אני קודם. אני רוצה לחדש לכם, אנחנו ביום ראשון יהיה שם. אם לא, אם אוהל, אז עם ציליה. אנחנו נמחה, מותר להפגין. אנחנו נבוא ונפגין. גם שבוע הבא, אני מאמין שנבקיע. הולכים להגיע אלינו גם גדעון סער, גם בנט. אנחנו שובתים רעב, אנחנו מצפים... מה יגרום לך לאכול? אנחנו מצפים שיהיה החלטת ממשלה להסדרה, לא שתיים, שלוש, לכלל ההתיישבות, הסדרה לכלל ההתיישבות. נוחת לנו. ואנחנו מצפים מהליכוד שיביאו את זה, זה הכי טבעי והכי ערכי והכי ציוני שהליכוד יעשו את זה. איתי זר, ממעל המחאה של ההתיישבות הצעירה וממייסדי הנוער הגבעות, הייתי אומר. תודה רבה לך. תודה רבה. ואנחנו עכשיו נצא לפרסומות. כן, אנחנו נצא לפרסומות. אחרי זה כנראה עם ראש הממשלה, אם הוא יעל בטוב על הלב. פרסומות את החסות. תודה ששבתם אלינו, יש לנו אורחת באולפן מוריה רוזה.
רוזה. רוזה, שלום לך, תושבת מצפה קרמים. שלום. אמא לה, כמה ילדים? 5. ואתמול אתם נוסעים בדרך... שישי. ביום? שישי לפני שבועיים. זה היה ביום שישי לפני שבועיים. תספרי מה היה. אנחנו יוצאים ממצפה קרמים, איפה שאנחנו גרים, לכיוון מעלה לבונה, איפה שחמי וחמותי גרים, לשבת. כשאנחנו באים לפנות מציר 60 לכיוון מעלה לבונה, כמה מטרים קדימה, אנחנו שומעים ככה שירים בכיף, תשאיר לך דודי, פתאום, בום, לקח לנו שנייה לקלוט מה קרה. אני מסתובבת לילדים אחורה, הם בהיסטריה, בכיות, ולא הבנו, באמת לא הבנו לשנייה. אנחנו מכירים בזריקות אבנים קורים כל יום, כל הזמן, ולא שומעים על זה. אבל לקח לנו עדיין שנייה, ואז אני רואה את החור בחלון, אני אומרת לילדים, מה קרה? והם בוכים, לא יודעים. אני רואה את החור בחלון, וקלטנו באותו רגע שזה... זרקו עלינו אבן, שממש פגעה בחלון בין שני ראשים של ילדים, בצד אוזן של הבכור שלנו, עוז. אחר כך שגם בדקנו, הוא ואחותו שישבה לידו, היו מלאים רסיסים בשיער, באוזניים. ברוך השם, ברוך השם שהאבן לא חדרה פנימה ועוד פגעה יותר מזה, נפלה החוצה. זהו, בעלי מיד אמר לי... באמת לחץ, בעלי ככה תפס תושייה ואמר לי, תתקשרי מיד למשטרה, למוקד. התקשרתי למשטרה. והתלבטנו ככה אם לעצור, לראות מה קורה, והחלטנו להמשיך להגיע לחמי וחמותי, להוריד את הילדים, להרגיע את כולם. ובעלי היה נחוש לחזור חזרה, לראות שמוצאים את מי שזרק לנו את האבן, שזה מטופל. בדרך פגשנו שכנה שחלפה על פנינו, והודענו לה שזה מה שהולך לקרות בהמשך, שזה מה שקרה לנו בהמשך. וזהו, אנחנו הגענו להורים, ואדיר בעלי חזר חזרה. אמיץ? מאוד אמיץ, אבל היה לו, היה לכולנו רצון שכאילו, מה קרה? מישהו פה ניסה לרצוח אותנו ברגע זה, בפוקס ובניסי ניסים, זה לא קרה. וזה לא ייתכן. הוא ממש רצה ככה שהוא ימצא את הדין, שיתפסו אותו, שהוא ייכנס למעצר, כמו שמענישים יהודים שעושים את זה. מה היה? והוא חזר לשם, הגיע ככה תוך כדי משטרה וצבא, ותפסו נער שמסתבר שזהו, והשוטר אומר לאדיר, אתה יכול לחזור, תפסנו אותו, הכל בסדר. אמר, לא, אני רוצה להישאר פה לוודא שהוא לא עוד שעתיים יושב וחוזר הביתה ושותה קפה. אז השוטר אמר לו, גם אם תהיה פה וגם אם לא, בעוד שעתיים יחזור הביתה וישתה קפה. וואו. וזה קומם אותנו מאוד, ואחרי שבת היה לנו מאוד חשוב לברר מה באמת נעשה. אני ראיתי את הדוח של האירוע, ובסוף הדוח כתוב, העצור שוחרר, מחוסר ראיות לגשש, משהו כזה. וזהו, ככה זה נגמר. זאת אומרת, אדם שניסה לרצוח בסוף את המשפחה שלו, והאבן נתפס, זאת אומרת, הוא כבר היה בידיים של המשטרה, פשוט שחררו אותו. בלי לעשות שום דבר, גם לא הייתה איזו חקירה נרחבת, או משהו כזה, דיברו איתו קצת, המציאו איזה משהו. זאת התמונה של הילד שזרק אבנים? כן, הוא נער בן 15, שנתפס, כן, תשתשנו אותה, לא לדאוג, הקפדת על זה, אנחנו חייבים. ופניתם למשטרה, אמרתם להם שיעשו עם זה משהו? אז פנינו אני כתבתי, פרסמתי פוסט בפייסבוק, באינסטגרם, בסטטוסים שלי, היה לי מאוד מאוד חשוב לספר לכולם מה שקרה, והגיעו אליי כל כך הרבה פניות של אנשים שזה קרה גם להם, ואיזה פחד, ולמה אנחנו צריכים לפחד לנסוע בכבישים שלנו, למה אנחנו צריכים לפחד לנסוע לשבת, למה הבת שלי מפחדת מאותו אירוע להיכנס לשירותים ולסגור את הדלת, להתקלח לבד, ילדה בכיתה א', מאוד בוגרת, בדרך כלל היא מתקלחת לבד, למה? היא מפחדת, אנחנו צריכים להרדים אותה בלילה, לשבת לידה, היא בחרדות, היא פשוט בחרדות. מוריה רוזה. טוב, עוד פעם נזכיר, החשוד נתפס פה, אין פה איזה חקירת שב"כ שצריך לעשות, פשוט שחררו אותו. פשוט. תודה רבה שהגעת אלינו, ושזה לא יקרה שוב בעזרת השם. תודה, תודה. ובמעבר מאוד חד, הוא הכי חד בעצם.
ינון מגל, מה קורה? מה העניינים, מה נשמע? אחרינו בפטריוטים. כן, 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 אנחנו הולכים להיות בפטריוטים. מה עם נתניהו? הוא היה אמור לדבר. הוא אוהב על התוכנית שלך. אני אגיד לך, נתניהו, אנחנו לפעמים... הוא מחכים לו, חוזרים לחיים. אנחנו קובעים איתו מתי בדיוק נוח לנו בליינאפ, והוא לפעמים לא ממש מקשיב. בסדר, החליף לי את התוכנית, בקיצר. מה הוא החליף? מי אמור להיות? על מה הייתם אמורים לדבר בלי ביבי? מי אמור להיות? יהיו פה ללי דרי, אשכנזי, בן גביר ואדמקר. אוקיי, ומה, דברו על דונלד בן פרד? דבר על דונלד בן פרד, שכנראה יש דיבור שיש מצב שהוא יפסיד. לא יכול להיות. יש דיבור כזה. הוא עוד כל התפילות. יש דיבור שהוא הפסיד גם את הבחירות הבאות, כבר האמת. אני מבין איך זה יכול להיות שמישהו שעושה כל כך הרבה טוב לעם ישראל, למדינת ישראל, מפסיד. תסביר לי אתה, איפה הקדוש ברוך הוא? יש הרבה, משה רבנו לא נכנס לארץ. לא חסר לנו. כן, אז נדבר על העניין הזה. אתה לא השווית בטעות. יש פה משלוח מטורף של חיסונים. רבא ואדרבא, אם למשה רבנו זה קרה, אז דונלד טראמפ, מה זה? בדיוק. יש משלוחים של חיסונים מטורפים שמגיעים בזכות בנימין בן ציון. אתה יודע מה יפה בביבי? שגם כשאתה מתבאס על מה שקורה עם ארצות הברית, והשמאלנים צוחקים עלינו, אז ביבי בא עם איזה חיסונים או משהו, לא, זה דבר ואז אתה יכול בחזרה לחזור כן, עליהם. כן, בדיוק. תמיד יש לנו את ביבי, בנימין בן צילה, שמביא לנו את, את החיסונים, שיצילו אותנו, וזה דבר נפלא. תגיד, מה אתה אומר על החיקוי בארץ נהדרת אתמול? צחקתי. צחקת? כן. באמת צחקת אבל, או שכזה צחקת, כי לא נעים לך להגיד. לא, זה יצחיק, תשמע, קודם כל זה פרגן, שעושים לך דמות, בוא צריך להגיד את האמת, אתה יודע, בוא, מדברים דוגרי, כאילו. רגע, יש את זה? יש לנו את זה? מותר לנו להראות? לא, לא, לא. לא, לא. זה פרגן שעושים עליך דמות, וגם הייתי בטוח שהחבורת שמאלנים הזאת תעשה איזה דמות שתלעיג אותי וכאלה. אז לא הרגשתי ככה, הרגשתי שהם עשו את זה. אתה לא הרגשת, זה לא אומר שהם לא הלעיגו. אתה אומר, אתה נלעג, עידון. אני לא אמרתי שאתה נלעג, אמרתי שיכול להיות שהם הלעיגו אותך. מה שכן, זה גורם לי תחושה שכשאני מדבר, כאילו אני מחכה את החיקוי שלי. איפה עידון? שמישהו יקרא לו. כן, ובן לקח את זה סבבה גם? כן, גם בן בכלל התרגש, זה ציוץ ציוץ, עוד ציוץ, זה פרץ נהדרת, זה מי ישמע, פסגת הקריירה, עשו לך דבר פרץ נהדרת. אתה יודע מה יפה, האיש 40 שנה בתקשורת, רק כשהוא נהיה איתך, קיבל חיקוי בארץ נהדרת. אתה מבין על מה אני מדבר איתך. זה הקדוש ברוך. בדיוק, בדיוק, אם שאלת, אז הנה התשובה. טוב, ינון, פטריוטים ממש אחרינו. תחסר לנו אגב, תחסר לנו. מה, בפטריוטים? ברור. אני אחזור בעזרת השם בשבוע הבא. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה איתמר. תודה לך שיש סגר קל ככל האפשר. כן, ושתהיה לכם שבת שלום. שבוע נעים ובריא. נתראות.